Now that's fresh mountain-grown coffee from the hills of Colombia. Okay, I had to have made some kind of a dent by now. Oh, come on! Oh. אז אייס ונטורה מאוכזב מפייסבוק, מוכר את המניות שלו אחרי כאקט מחאה, לאור ההתערבות הרוסית בבחירות בארצות הברית. מה יש להגיד? פייסבוק השתלטה לנו על החיים, דנה. את שואלת את הבן אדם היחיד פה שאין לו פייסבוק. בדיוק בגלל זה. אני היחידה שאין לו פייסבוק. בדיוק הזמן להיכנס. בשפל, כרגיל לדקנות. וכנראה את ידעת את זה מראש, את מקדימה את זמנך. אני לא סומכת את הפייסבוק, אני אגיד לך את האמת. לא סומכת עליהם. לא סומכת על פייסבוק, לא. אני חושד במהלך הזה שהוא גם מהלך עסקי. והם אכן התערבו בבחירות של אמריקה. פייסבוק הרי מעצמה, מונופול עצום, לדעתי יש לה בעיקר לאן לרדת ולא לאן לעלות, זה הערכה שלי, היא שווה כמו הערכות אחרות. אז לא למכור, כל בעלי המניות. שתי מדינות לשני עמים, זה עוד יגיע. מרק צוקרברג עכשיו מתפטר מצחוק. כן, השווקים נופלים עכשיו בעקבות התחזית שלי. השורה התחתונה, מה שפייסבוק עושים עם כל המהלכים שלהם, הם רוצים להרוויח כסף, לא מעניין אותם שלום העולם, לא מעניין אותם לקרב בין אנשים, להפך, מעניין אותם לייצר, זה נקרא פילטר בבל, שאנשים רואים רק מה שהם רוצים לראות. חברים שלי תמר רואים רק את איתמר, חברים שלי לא רואים אותו בפייסבוק, וזה מייצר כיתוב, ומזה עושים כסף, מכיתוב עושים כסף, ולכן יש פה גם עניין דיאלוג. כן, אבל יש פה גם סוגיה רצינית, איתן, על ההתערבות הטיית דעת הקהל, זה קצת מזכיר לי אפילו אולי את V15 בבחירות. יכול להיות, אני חושב שפייסבוק באופן כללי, גם בעניין הזה וגם בכל העניינים, מתנהגת כמו דיקטטורה. ודיקטטורות, טבעם בסוף, אם הן לא נפתחות, הן יפלו. זה לא דיקטטורה, אנחנו הפכנו אותה למדינה, זה הבעיה. מה זאת אומרת, אנחנו באנו מדינה לגלית, לכל דבר עניין. אנחנו נתנו לה לצמוח לדיקטטורה. המדינה היא גובה מיסים, היא מרוויחה הרבה יותר מגביית המיסים, היא לא משלמת לאף אחד מס. והיא מתערבת בבחירות בארצות הברית. ומי יצר אותה? בארצות הברית את יודעת, אני מעריך שבמדינות באפריקה שאת לא מבינה, היא בטח מתערבת יותר. אבל זהו, זה העניין כאן, זה לא הכסף שאתה מדבר עליו, העניין כאן זה פוליטיקה לשמה. אני גם, אגב, רוצה, מתחיל לחשוב הרבורים על להחרים את פייסבוק. יש את בנצי גופשטיין, הם מורידים לו, לא, ברצינות, הם מורידים לו את כל הפוסטים, את כל הורידו לו דפים. בנצי גופשטיין, למה? כאילו, מה העניין כאן? מה העניין של הרציפה הזאת? אתה יודע מה, אולי בכל זאת פייסבוק לא כל כך גרועים עכשיו. בטח, שמאלנים, כמוך. אני לוקח מחדש, אני...